תקריא איתנו? כן, גלעד ארדן, שגריר ישראל באום, שמצטרף אלינו. גלעד. לילה טוב, לילה טוב. לילה טוב. בועז, לילה טוב לצופים. אז קודם כל בפרגון, כי אתה עושה אחלה עבודה, ואני כמי שמקבל את כל החומרים ותמיד רואה מול מה שקורה שם, ואמרתי, כאן יש לנו גם מלחמה בבית, אבל זה אנחנו משאירים כאן, אתה כבר לא בפוליטיקה כאן. אבל מה קורה שם? מה אלה ההחלטות האלה? תראו, כל שנה יש פה ריטואל שהפלסטינים מנצלים את הרוב האוטומטי של מדינות לא דמוקרטיות שחברות באום, בדרך כלל לא דמוקרטיות, שתומכות בסט של הצבעות מנותקות מהמציאות, שכל המטרה שלהם זה להמשיך להפעיל לחץ על ישראל ולהטיל את כל האחריות למצב של הפלסטינים, בעצם להסיר מהפלסטינים כל אחריות למצב שהם נמצאים בו, ומדי שנה הם גם מחפשים אולי לעלות מדרגה ויוזמים כל מיני יוזמות מטורפות, כמו מה שעבר כאן, עוד לא עבר לגמרי, אבל עבר בוועדה לפני שבועיים, להעביר את הדיון בסכסוך הישראלי-פלסטיני לבית הדין בהאג, כדי שהוא יקבע שהישיבה שלנו ביהודה ושומרון לא חוקית, והיום בעוד כשעה בערך, שעה וחצי, אמורה לעלות להצבעה ההחלטה שלהם לציין 75 שנה לנקבה, ומתי לעשות את זה? באולם העצרת הכללית, ב-16 במאי 2023, בעצם כמה שיותר בסמוך ליום העצמאות ה-75 של במדינת ישראל. אבל גלעד, תגיד, ברמה התודעתית, זה לא קצת פתטי מבחינת הפלסטינים לקשור כל דבר בישראל? הם בעצם אומרים שזכות הקיום שלהם ומה שמגדיר אותם זה אנחנו. את צודקת ב-100%, זה פתטי, זה הרסני, אבל הם מוכיחים את המשפט שאנחנו תמיד אומרים, שהפלסטינים אף פעם לא מחמיצים הזדמנות להחמיץ הזדמנות. כנראה שלא במקרה הם נמצאים במצב שהם נמצאים, כולל הפיצול בין עזה ליהודה ושומרון, כולל הפיצול חמאס, ג'יהאד איסלאמי ועוד ארגוני טרור. זה ההבדל, אבל אני מדגיש כאן תמיד את העובדה שישראל, יש לנו כבר 6 הסכמי שלום עם מדינות מוסלמיות ערביות, וכשיש לישראל באמת שותף שרוצה לחיות איתה בשלום, אז הוא תמיד מוצא אותנו כפרטנר. מצד שני, כשיש לנו מנגד אויב כמו הפלסטינים, שמשלם למחבלים, שמסית, שמדבר על הקמת המדינה כאסון, כנקבה, אז אנחנו כמובן נמשיך להיאבק פה על זכותנו ועל הגנתנו גם בזירה הבינלאומית וכמובן גם ביטחונית. יכול להיות, גלעד, שהדברים האלה עולים דווקא עכשיו, ההחלטות האלה דווקא תחת שביידן נמצא בארצות הברית וזה יותר קל אולי להעביר דברים כאלה? חשבתי שאתה עומד לשאול אותי אם זה קורה לקראת הממשלה החדשה, אז כבר הנדתי בראשי לשלילה. תראו, אני חושב שהפלסטינים מתנהגים בצורה ההרסנית והמטורפת הזו בלי קשר מי נמצא בישראל בשלטון ובלי קשר מי נמצא בארצות הברית בשלטון. האיומים של אבו מאזן לפנות להאג נאמרו כאן על הדוכן בספטמבר 2021 כשבנט היה עוד ראש ממשלה, ואת רוב ההחלטות האלה הם התחילו לגלגל כאן בתקופת ממשלת בנט לפיד. אז אני לא רואה שום קשר, האמת, והם התריסו גם בתקופת טראמפ הרי נגדנו, והם מתריסים כן. היום, והם תמיד על אותו מסלול של למחוק את ההיסטוריה היהודית וכל קשר, כי זה בעצם לב הסכסוך. הסכסוך הרי הוא לא בגלל ויכוח טריטוריאלי, הוא הרבה יותר עמוק מזה. תגיד, גלעד, אנחנו מדברים כל הזמן על זה שארצות הברית היא ידידה טובה שלנו, ועל הקשרים עם מדינות אחרות כמו אודו ועוד מדינות אחרות. איפה השמות האלו עולים בכאלו אירועים? השמות של מי? של המדינות? של המדינות, החברות של ישראל. איפה ארצות הברית, איפה קנדה, איפה הודו, אוקראינה שממש מבקשת את עזרת ישראל בכל מיני אמצעי הגנה, איפה היא? אוקראינה, אני באמת בכעס ותסכול גדול לגבי ההתנהגות שלהם כאן, אבל צריך לומר גם ביושר שלאורך הרבה מאוד שנים ישראל לא התנתה את היחסים הבילטרליים שלה עם מדינות בעולם,
בדפוס הצבעה שלהם כאן. והאום זה מקום מאוד מתסכל, כי הרבה פעמים, כמו בפוליטיקה, כשהוא מספרים לכם על משמעת קואליציונית והחלטות סיעה, האום, בגלל שיש בו כמעט 200 מדינות, הוא מחולק לקבוצות של אזורים, לפעמים גם קבוצות כמו הקבוצה המוסלמית, הארגון לשיתוף פעולה בין מדינות מוסלמיות, 57 מדינות, שכשהקבוצה שם מחליטה איך להצביע בהצבעה מסוימת, אז גם אם יש לך יחסים נהדרים עם האמירויות או בחרן, הם אומרים לך, אני נורא כדאי, מצטער. אז כדאי גלעד להתנות הסכמים בדבר כזה? Yeah. אני חושב שבשנים האחרונות ישראל יותר ויותר עושה את זה, כשהיא אומרת למדינות, אם אתם רוצות להמשיך ליהנות משיתוף פעולה איתנו, או מהיתרונות שאנחנו יודעים להציע בתחום של טיפול במחסור במים, או הגנת הסייבר, או כל תחום אחר, אנחנו לא מוכנים להמשיך ביחסים האלה, אם אתם פה מצביעים על כל החלטה אנטי-ישראלית. ככל שישראל הופכת להיות חזקה יותר, ויש לנו גם מה להציע בעולם, אנחנו יכולים לעשות את זה יותר. אני כך פועל כל הזמן, לא תמיד זה מצליח. ארצות הברית, דרך אגב, מנסה לעזור לנו, וקנדה, הזכרת גם אותה, ועוד מדינות, עוד ופחות. אוקראינה, כבר ציינתי את האכזבה שלי, ועדיין בסוף, כשאתה רואה את התוצאה, יש פה עדיין רוב, כפי שאמרתי, רוב המדינות שחברות באום הם בכלל לא מדינות דמוקרטיות, כן. כמעט שליש מדינות מוסלמיות. אנחנו שוחקים את הרוב הזה עם השנים, אבל עוד ייקח זמן למהפכה עד שנשבור אותו לגמרי. גלעד ארדן, שגריר ישראל באום, תודה רבה לך.